ולא יוצא ביתי. אתמול הייתה עולמי עזבה ולא איתי, נפשי בוכה ושואלת, תן לי מי שעונה. אתמול פתחתי דלת, היום הכל פתאום שונה, נפשי דועה וזועקת, תן לי איש לידי, ולמה היא מתחמקת, ואיך אני כאן לבדי. אך עד מתי אלוהי אהיה לבדי? אך אלוהי עד מתי אהיה לבדי? מספר אחד. יצחק מצלם את כולם. הוא מעלה אחרי זה, הוא גם העלה אותך. ובלילות ארוכים חדרי מלא בשתיקה, בין מצעים שזרוקים יושב ליד המיטה, ימים בהירים האור לא בא בביתי, החדרים הם סגורים מהיום שהיא עזבה אותי. עוד יעברו הימים ושוב אשיר את שיריי, כדי נהר אל ים זורמי, מוצל תלכי אחריי.